טיפש. לא נורא, תסתדר עם זה, תתמודד. ישראלי. ישראלי. מה את רוצה? את היד? לא לריב, אסף. אני רק עלייך. איפה את עובדת בחברת? את לא עובדת בשום חברה. איזה תינוקת? אני לא תינוקת. אני ילדה. שירה, בת כמה את? הזכוכית תשתפר. שירה, לא לעשות בומים. אסף, תשאיר את השיר השובב הזה. תשאיר איזה שיר שובב לדודה מאיה, שנשלח את התמונה. נו, תסתכל למצלמה. נו. הנה מה סוף ומניים, סוף תלפלה למים, סבא הלך למקלחת והתגלית של התחת. שירה, איזה שירים את יודעת לשיר? לא בומי, תשאירי שיר. כן, תשאירי שיר. לא, סתם קצר. תגיד, סיבקת? לא רוצה. שירה, אז תספרי מה עשית היום בגן. אני עכשיו כוס. מה עשית בגן? שירה, מספיק עם זה. סקסי. לא יפה. אותו. מה את רוצה שאני אעבוד? איזה שירה פונים. איזה שירה תגידי? את שירה? מנדלסון? מנדלסון? איזה שירה?